איזו רכבת הרים, כל 10 דקות מרפרשים את החדשות כדי לראות אם יש חדש. המלחמה ממשיכה, יש הפוגה, משחררים חטופים, הכל נורא מלחיץ. אפשר גם להודות שזה מעייף. המוח מתקשה להכיל את כל הפרטים, ובוודאי שהלב כבר שבור לרסיסים מהערבוב הבלתי הגיוני שבין ייאוש לתקווה. נזכרתי במנהיג הראשון של ישראל, משה רבנו, שגם הוא התעייף. וזה לא קרה לו סתם באמצע ההליכה במדבר, אלא באמצע מלחמה עקובה מדם עם עמלק. התורה מספרת שכאשר משה היה מרים את ידיו, היו ישראל מנצחים. וכאשר מניח את ידיו, עמלק מנצחים. והיה רגע אחד שהיה לו כבד. אפילו למשה רבנו היה כבד. כמה כבר אפשר להכיל? כמה אפשר להחזיק את הידיים למעלה? ואז אהרון וחור רואים את זה ומבינים. במקום לתת לידיים ליפול, ואז להאשים אותו, או לעשות תחקירים למה זה קרה, הם יושבים לידו ומחזיקים את הידיים שלו באוויר, עד לניצחון במלחמה. התורה מתארת את הרגע הזה במילים מופלאות. ויהי ידיו אמונה. הרבה מדברים על אמונה בתקופה זו של המלחמה. על העם שלנו נאמר מאמינים בני מאמינים. וחשבתי על זה קצת. מה המשמעות של האמונה הזו? אמונה דתית, אמונה בתקווה, אמונה במה בעצם? ואז הבנתי שזו בדיוק הנקודה. זו לא אמונה מסוימת ספציפית, אלא זה כוח שטבוע בנו בעת משבר, להאמין. כל אחד יודע בדיוק מה חסר לו, ובמה הוא צריך לחזק את האמונה, להחזיק את הידיים באוויר למרות הכאב, למרות הקושי, למרות העייפות. הרצון לא להיפגע ולא להתאכזב, מביא אנשים להיות ציניים וקטני אמונה. אתה תראה, לא תהיה כניסה קרקעית. אתה תראה, לא יחזירו את החטופים. אתה תראה, לא ימשיכו את המלחמה בחמאס. אתה תראה שהכל יישאר אותו דבר. הרשימה עוד ארוכה ומעייפת. אבל דווקא רגע לפני שאנחנו משמיטים את הידיים ונותנים לאויב לנצח, זה הזמן להאמין. להחזיק את הידיים גבוה למעלה למרות הקושי. ואם צריך, לבקש עזרה מאחרים. אחי, תעזור לי להאמין. תחזק אותי שיהיה טוב. תגיד לי שננצח. כי רק ככה נוכל לנצח את האויבים שלנו. למחשבות ולדיבור שלנו יש כוח להשפיע על המציאות. ייאוש של אדם אחד יכול להוביל לייאוש של עם שלם. אמונה של אדם אחד יכולה להוביל לאמונה של עם שלם. והאדם הזה כרגע הוא כל אחד ואחת מאיתנו.